השתבח שם. ערב טוב, חברות וחברים. שלום עלייך. זה זכות להיפגש. בכלל זכות להיפגש בערב, זה ככה משהו, משהו מיוחד כזה, זה באמת משהו שתהיתי לעצמי. מאוד קשה לדעת בנקודה הזאת. מאוד כואב. הגעת בנקודה שהיא כל כך בתודעה העמוקה שלנו יושבת, גם אם, גם אם לא כל הזמן בנגלה, יושבת איפשהו בתוך המצוקה שלנו, הפנימית, המקום הזה של, של ה... בכלל ההיסטוריה שלנו, ובפרט ההיסטוריה הקרובה הזאת שנקראת השואה. לדבר על זה, זה כל כך כואב שברמת ה... שלום עליך אחי, ברמת הכמעט בלתי אפשרי. ומצד שני, לא לדבר על זה, זה גם בלתי אפשרי. לא לדבר על, על הפיל הזה שיושב בחדר שנקרא היום השואה. אי אפשר. כל התדר של, של העולם הוא מכוות לזה, כי אנחנו מכוותים לזה עכשיו. וזה תשומת לב. שוטף שחלק מהבקשה שלי ככה לגעת בערב הזה, זה מבחינתי גם בקשה לגעת בזה במקום אחר מהטקסים הסכומים לי בבית הספר, שזה חוויה שהיא בעצמה חוויה טראומטית ביותר. מגיע לאיזה מגרש כדורסל או כדורגל, אני אף פעם לא סגור מה ההבדל ביניהם, ומאוד חם, ויש איזה עמוד כזה, שאני לא יודע מה יש שם, איזה דגל, אני אפילו לא סגור על איזה דגל, מרימים שם, ויש שם איזה מישהו שמרים את הדגל, שמוריד את הדגל, וכל העניינים, ואיזה קול רציני כזה, שאתה אומר, וואי, הקול הזה, חייבים, אתה חייב לדבר עם קול כזה רציני, נשמה, זה כבר, אני לא יכול, לא יכול. יש כמה ימים מאתגרים, שרק לגשת אליהם זה, אתה אומר, אי אפשר לגשת אליהם, זה ככה, ככה. אפשר להגיד אתם ככה. באמת, שלום עליך נשמה. אז אנחנו ככה בערב הזה לא... זה בעצם לא המקום לתת את כל ה... את כל המקום שהיום הזה זקוק, או התקופה היא זקוקה, כי זה באמת גדול. אבל נוגעת באיזה נקודה שהיא בכל זאת מחזירה אותי גם למקום של... גם למקום האישי, למקום האישי, שמתחבר לנשמות הקדושות האלה שנספו בשואה. אז כמובן שהשיעור מוקדש להם, לכל אחד ואחת מהם בפרט. האמירה העמוקה שאנחנו זוכרים אותם והם זוכרים אותנו. זאת אומרת, יש שם איזה משהו הדדי של זיכרון עמוק. יש שם סוף שאלות שעולות בעקבות תקופות, תקופה כזאת. אי אפשר להגיד תקופות כאלה, כי בעצם לא הייתה עוד תקופה כזאת כמו השואה בכלל. לעם היהודי לא היה כל דבר, אפילו בתקופות של סיפורי החורבן וחורבן בית שני, הם לא הגיעו לרמה כזאת של כאב. הם גם הגיעו לרמת כאב מאוד מאוד נכבד, אבל אי אפשר לקרוא לזה תקופות. אבל זה בהחלט מעלה איזו שאלה נורא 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 עמוקה, או כמה וכמה שאלות, ים של שאלות.
כמו השאלה הזאת, איפה אלוהים היה בשואה? שאלה ידועה, הקדוש ברוך הוא היה בשואה. ואני בעצם פתאום שאלתי השנה שאלה יותר פשוטה, איפה בני האדם היו בשואה? שהיה שם זה לא היה, זה לא היה בני אדם. איפה הבן אדם? בעצם כשאתה פוגש את הבן אדם, אז כשבן אדם פוגש בן אדם לא יכול לקרות שואה. בתוך המציאות שלנו, שלפעמים אתה אפילו הרבה פעמים שבעצם אנחנו שוכחים את המפגש האנושי, את המגע האנושי מול הבן אדם, ואז אתה, שלום עליכם, ואז בעצם יוצאים הדברים הכי כואבים שיש, אבל בדרך כלל יש בני אדם אחרים שהם יותר שפויים, הם יעצרו את הדבר הזה, או הם ידעו. אבל פה היו בעצם קבוצה, עם שלם, של אנשים שלא, לא עם שלם, ממש לא עם שלם, אבל קבוצה גדולה מעם שלם שלא התנהגו כמו בני אדם. ורציתי לגעת בשני דברים כאלה שבעצם הם, שכשאני מחזיר להם את המקום, אז אני גם בעצם מחזיר את הקדוש ברוך הוא להיות בנוכחות, כי הקדוש ברוך הוא מגיע לנוכחות במקום שיש בו בני אדם. ואז אתה רואה את הקדוש ברוך הוא ממש. וגם שם, בתוך הסיפורים המזעזעים והכואבים, אתה גם תמיד שומע סיפורים על אנשי הצד, האנשים האלה מהצד. שוברי המסגרת, שגם פולנים וגם גרמנים שהיו אאוטסיידרים, שהיו שוברי מסגרות, שהם נקראים חסידי אומות העולם, שעשו דברים נפלאים. אז אני רוצה לגעת בשני דברים ככה שהם בעצם יוצרים רוע לב. אחד זה התלהמות כזאת פנימית שגורמת להתעבר. התלהמות כמו ההתלהמות שקורית בכפרים קטנים פתאום. זה גם יכול להיות בערים גדולים, אבל זו אותה התלהמות קטנה כזאת, קטנונית, שהיא מתלהמת. יש בה איזה, שלום עליך אחי, שמה. יש בה, בהתלהמות הזאת יש איזה כאב נורא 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 עמוק שמשליך את הכאב הזה על האחר. ויש, חוץ מההתלהמות הזאת, יש צייתנות. צייתנות היא מאפשרת לרוע לבנות סביבו מוסד כאלה גדול. זה מה שצייתנות עושה. זאת אומרת שעל צייתנות הרוע מקבל פשוט מבנה מסודר ומאורגן כאלה גדול. ואלה שני דברים שאני מבקש ככה להתפלל לקדוש ברוך הוא, שירפא לנו את ההתלהמות ואת הצייתנות. ירפא אותה מהעולם. כיוון שברגע שיש מגע אנושי ביני לבינך, אז לא שייך צייתנות. צייתנות, ברגע שיש פתאום עיניים שרואות ואוזניים ששומעות ואף שמריח, אז כבר לא שייך צייתנות, וגם פתאום לא שייך התלהמות, כי אני פתאום רואה את הבן אדם, מה אני עכשיו אקרוא עליו, כאילו
כאילו הוא לא נמצא פה בעצם. עד שהוא מגיע כבר אני כאילו לא רואה אותו בכלל, והכאב הזה הוא כאב מאוד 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 גדול. יש כאב של בן אדם פרטי שהוא פתאום נכנס להתלהמות ולצייתנות, ויש כאב גדול של עם שלם, או של חלקים גדולים בעם שלם, לא של עם שלם, של חלקים גדולים, שהם פשוט מקבלים איזה עיוורון מסוים, והעיוורון הזה הוא מדבק את כל מי שהוא לא מצליח לצאת מהקיבעון המחשבתי, מהצייתנות. כשהיחידים שמצליחים לשרוד בלי הכאב הזה של של האטימות, הם בעצם יוצאים אלה שהם שוברי המסגרת, שמעיזים לעשות, להיות לא בסדר, שמעיזים להיות לא טובים, הם אלה שבעצם העולם עומד עליהם בסוף, פלא גדול. ואלה הטובים, הילדים הטובים שתמיד רוצים שאבא יהיה מרוצה, והבוס יהיה מרוצה, והממשלה תהיה מרוצה, הם פתאום מגלים רטרואקטיבית, וואו, עשיתי המון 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 דברים רעים, אפילו בלי כוונה רעה בכלל, פשוט לא ידעתי שיש בני אדם, כי לא היה בכלל מגע אנושי, היה שם משהו לא אנושי. ואז בעצם נשאל את השאלה, לא איפה אלוהים היה בשואה, אלא איפה האישיות שלי הייתה בשואה. הרי חלק מהאמונה שלנו היא לא רק בקדוש ברוך הוא, גם בבני אדם. יש לנו אמונה שבני אדם הם טובים. הם טובים, וזו אמונה שממש חבל לוותר עליה. במיוחד שאתה פוגש כל כך הרבה בני אדם טובים. ממש, ואתה אומר, מה, אז בעצם בני אדם רעים? כאילו זה המסר שאני מקבל מהדבר הזה? כאילו איזה מסר אני אמור לצאת פה? מסר כזה שאומר, הגוי, זה כאילו הדיבור? אין מצב שזה המסר שהקדוש ברוך הוא רוצה לנו אותנו, שזה בגלל שבעצם הוא ברא גויים. כי אז מה הועלנו בזה, בדיבורים כאלה? כי אם אני שוב פעם רוצה להתלהם ושוב פעם רוצה להיכנס לעולם הגזענות ולעולם הכאב, אז אני לא צריך גויים בשביל זה. יש את השכנים שלי, יש מספיק אנשים קרובים שאני יכול להיות גזען עליהם גם כן. אין בעיה. יש בשפע על מה להיות גזעני. שתבח שמו. כן. אז מה המסר פה? כאילו המסר פה הוא בעצם מסר שאני רוצה לצאת עם זה שאני שוב פעם שונא בני אדם, מפחד בני אדם. יש פה כאב עמוק, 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 אבל יש פה בעצם איזו בקשת תפילה עמוקה מהבורא שירפא את הצייתנות שנמצאת בעולם, שירפא את ההתלהמות שקיימת בעולם. שייתן לנו לב, איפה הלב היה? איפה המוח היה? איפה ההיגיון היה? פלא גדול. כי כששני הכוחות האלה הם חזקים, ושני הכוחות האלה הם מקבלים המון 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 תוקף, כי הם בעצם נורא מרפדים את המציאות, גם כוח הצייתנות. אתה אומר, יופי, אני צייתן, אז הכל יהיה בסדר. מצוין. מצוין. אני הולך רק על הדבר הזה, וזה הכי טוב, הכי טוב. אני הולך רק על ה... אם אני קונה אותה, אני אקנה רק את החברה הזאת. אם אני קונה אוכל, אני קונה רק מההשגחה הזאת. ואם אני שולח את הילדים שלי לבית ספר, זה רק לבית ספר הזה, ואז הכל יהיה בסדר. יש איזה מין חיוך של עולם הצייתנות שמחייך לך חיוך, שהכל נרכב, ואומר, איזה כיף שהכל בסדר. מצוין. וההתלהמות זה בעצם הכאב העמוק ששורה בקרקעית של הבטן, שנקרא שנאת חינם, שנקרא כאב לשם הכאב, שהוא מפיל את כל הכאב שלי על העולם. ברבי צדוק הכהן, שהוא מביא כמה דורות שהיו בבריאת, במציאות ההיסטורית של העולם, היה את אנשי סדום. אומר רבי צדוק שאנשי סדום התגלגלו ביוצאי מצרים. כך הוא אומר, שיוצאי מצרים
הם גלגול של אנשי סדום, פלא גדול. הוא אומר שאלה שעלו לארץ עם עזרא הסופר הם גלגול של דור הפלגה. והוא אומר שאלה שהיו במבול הם גלגול של דורו של משיח. כך הוא אומר. כן, כל אלה שהיו במבול. אנחנו לא יודעים מי היו אלה שמספרו בשואה. עם אותם 6 מיליון יקרים, קדושים, אבל אנחנו כן לגמרי, ללא ספק. אם זה בתחושה קולקטיבית, אם זה בתחושה יותר מקולקטיבית, אני מרגיש שאנחנו כולנו היינו שם באיזושהי צורה, ממש ככה. זאת אומרת, ממש. אם לא בפועל, אז בתודעה קולקטיבית, במציאות שמשהו בתוכנו, בוודאי שהיה שם, בוודאי. בוודאי שאנחנו, כמו שכתוב, שכולנו רואים את עצמנו כאילו אנחנו יצאנו ממצרים, אז גם יש לנו את הכאב הזה שם, בתוכנו. משהו שם בתשתית הוא מאוד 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 קדום, מאוד מאוד עמוק. משהו בתוכנו נפגע, לא רק משהו בהיסטוריה נפגע, משהו בתוכנו נפגע בצורה שאי אפשר לתאר ולשאר בכלל. והדבר הזה שנפגע הוא נספה, משהו מת. ומשהו, היום אנחנו רואים שמשהו עובר איזו תחייה מחדש ונולדת פתאום יצירתיות ונולדים כוחות של ריפוי ועוצמה מדהימה מאנשים. זה מדהים. והרפואה שאנחנו מבקשים להבין היא רפואה של להחזיר את המקום של המגע האנושי שלי מול החיים. באופן אישי, להצליח לגעת מחדש בצורה אנושית מול החיים. יש מושג בברכות הנהנים שנקרא דין קדימה בברכות, מה אתה מברך קודם? בסדר שאתה מברך ברכת בורא מיני מזונות לפני הגפן, והגפן לפני העץ. זה נקרא בראשי תיבות מגע אש, מגע אנושי. פלא גדול, פלא גדול. יש בזה סוד גדול שננסה לגעת בזה הערב. כי המגע אש הוא רומז לסדר של התנועה שלי, של הקדימה שלי מול החיים, מול המציאות. מה אני מקדים למה? ויש לי עניין ללמוד להקדים מגע אש. את סוד המגע אש, את המגע האנושי, לפני שאני ניגש לדבר עצמו. אם אני לומד לגעת נכון בדבר, בצורה שנקראת אש, מגע אנושי, אז דרך המפגש הזה פתאום עובר את התורה כולה, פתאום עובר האמת כולה, הטוב מתחיל לעבור, כי נוצר שם מגע אמיתי, נוצר שם מגע אמיתי. כשמכונית עוקפת בצורה מאוד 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 מסוכנת, מכונית אחרת, שם הולכת. אני תמיד רגיש לזה כי אני נורא מפחד ממכוניות. כידוע, צריך לראות אותי נוהג, או את אשתי, או את שנינו ביחד, זה בדרך כלל מה שקורה. אנחנו תמיד, אני עדיין משתדל לנהוג עם מלווה בעיקרון. גם אשתי, אנחנו מלווים אחד את השני בכל הנהיגה, תראה אותו, תיזהר בן אדם, תיזהר עץ, חתול, רמזור, ככה אנחנו עושים. עכשיו אנחנו עושים במהירות שלא מסכנת לא אותנו ולא את העץ. השתבח שמו. אבל פתאום אני רואה איזה מישהו נוסע לזה, ככה. שזה גם עוצמות, אין מה להגיד. אבל לפעמים אתה רואה משהו שהוא, פתאום אתה מרגיש אנרגיה של, יש לפעמים אנרגיה של עוצמות בכביש, אבל יש אנרגיה של אלימות. אלימות נורא נורא גדולה, פתאום עוצר בכביש, אתה רואה איזה סבתא כזאת נחמדה יורדת, אתה אומר, יואו, זאתי הייתה אלימה זאתי? זה שוב הבא.
אתה בשוק, אתה אומר לא, כאילו הם פתאום מורידים את הכסדה של האוטו, כאילו, ואתה רואה פתאום בן אדם, שהיא גם כן פתאום נהיית כזאת נחמדה וזה, אתה אומר, איך זה קרה הדבר הזה? כי לא היה שם בני אדם מקודם. היו שם שני גושים של ברזל, פלא גדול. זה ממש קשה לזכור. זה פלא, כי גם כן יש בדברים האלה שגילו מחקרים, עוד אחד מהמחקרים שלא קראתי, שאם אתה מהבהב עם האוטו, אז יש סיכוי פחות גדול שיתנו לך להשתלב, מאשר אם אתה מוציא את היד שלך החוצה ככה. כי פתאום הוא רואה בן אדם, הוא אומר, אשכרה יש בן אדם בתוך הדבר הזה. כי מה, אני אתן לברזל לעקוף? למה שאתן לברזל לפניי? אבל פתאום אתה רואה יד, אתה אומר, זה בן אדם, בטח שאני אתן לו. אין מגע אנושי. ובעצם פתאום מחזיר לך את זה מהבן אדם, אז... אז פתאום הכביש משתנה, הוא הופך להיות אנושי. פתאום הבירוקרטיה משתנה, היא הופכת להיות אנושית. אנושית, פתאום האמת משתנה, היא הופכת להיות אנושית. ויש לנו איזו בקשה עמוקה, להחזיר את המגע האנושי לעולם. יש לנו בקשה עמוקה כזאת, זה בעצם חלק מבחינה מסוימת, הייעוד של העם היהודי, זה להחזיר את המקום הזה. זה ממש ייעוד, זה נקודה עמוקה שאנחנו קיבלנו מאבא אברהם, אבא יצחק ואבא יעקב, בירושה, בבקשה, שנעביר את הידע הזה. זה ידע עמוק ש... עובר בתורשה שאנחנו מבקשים להחזיר אותו. אז כשאני יוצר מגע מול המציאות, יש הרבה דברים שאומרים למגע האנושי, אני לפניך, אומרים למגע האנושי. זה יכול להיות התורה. התורה אומרת למגע האנושי, תקשיב, מגע האנושי זה חמוד, אבל יש פה תורה. ואז המגע האנושי אומר, מגע האנושי זה לא חמוד, נשמה. מגע האנושי זה בלי מגע האנושי, אז התורה לא יכולה בכלל להגיע לשום מקום. איזה מין תורה זה תהיה בלי מגע האנושי? אני לא יודע איזה תורה אני בכלל מעביר, ואני גם לא יודע איזה תורה אני לומד. התורה זה לא איזה ידע מתמטי שאני צריך לקחת אותו. התורה זה גוש של נשמה, של לב, שאם אני לא אתחבר אליו נכון, אם אני אהיה בעצם בלי לב, אז... אני לא אוכל להתחבר אליו, אני לא יכול להתחבר לנביאה הזאת אם אני לא מחובר לתדר של נביאה. מגע אנושי זה לא איזה מניפולציה כדי שאני אוכל להעביר תורה. זאת אומרת, אני אתנהג נחמד לבן אדם כדי שאני אוכל להעביר לו תורה ואז הוא יעשה מה שאני באמת רוצה. מגע אנושי זה משהו שאם אני בעצם לא... אם אין לי אותו, אז לא תהיה שם גם תורה. תהיה שם... יש שם הרבה מאוד כאב. אז המגע הזה מבקש שמשהו אחר יקדים אותו, האמת, או התורה, או הרוחניות, או בריאות, או בירוקרטיה, או הצלחה. כל הדברים האלה אומרים תמיד למגע האנושי שהם יותר חשובים, כי באמת ברגע שיש אותם, אז הדברים הרבה יותר מהירים. המגע האנושי הוא פתאום מעט את כל הקצב לגמרי. הוא פתאום אומר, רגע חביבי, זה דין קדימה בברכות. זה יש פה, זה לאט לאט, כאילו... לאט לאט, יש פה כל מיני דברים שקורים פה, שלאט לאט, לאט לאט, עד שאני מגיע לתודעה הזאת שנקראת שהכל, שזה בעצם להכיל את הכל. קודם כל אני עובר שם את ההזנה, אחרי זה אני פוגש שם הפריה של הגפן, לאט לאט אני עובר מהעץ אל האדמה, ומהאדמה אני עובר למשהו קולקטיבי של החיים. ברכות הנהנים זה בעצם מין דרך חיים שאומרת לי, אני מבקש לפגוש את החיים, שכולם ייהנו, שלכולם יהיה מקום. פלא גדול. חלק מהמקום של האימפריה של רפואה, זה אימפריה שמבקשת שיהיה מקום לכולן. ככה מובא במאה השילוח, שיש
שיש שני סוגים של עוצמות בעולם. יש עוצמה אחת שמגיעה למקום שבור, ויש עוצמה שמגיעה למקום שבא לרפא. עוצמה שמגיעה למקום שבור זו עוצמה שאומרת, אני עוצמתי, וזה איך אני, ככל שאתה תהיה יותר חלש, אני יותר עוצמתי. ככל שאני יותר אחליש אותך, אני ארגיש יותר חזק. זה האימפריה שהתעלתה בהמון תקופות בהיסטוריה, ובפרט בזמן השואה. ויש עוצמה שאומרת שכשעוצמה של אחד שהוא מגיע למקום של רפואה, שהוא אומר שבעצם בחברתו כולם מרגישים עוצמתיים. כך הוא אומר על אברהם אבינו, שכשהם מגיעים לאוהל שלו, כולם הם מרגישים טוב עם עצמם. וזה היה העוצמה שלו, פרק גדול. אז אני צריך לראות מה אני מקדים מול החיים. מה אני מקדים מול החיים שלי, אם אני מקדים מול החיים שלי. את הערך הזה שחשוב לי, שהוא באמת ערך חשוב. או שאני מקדים כסדר ברכות הנהנים, כמו שחז"ל בעצם רמזו, שדרך ארץ קדמה לתורה, הם רמזו בעצם על הסדר הזה ששפת הלב היא מביאה את ההקדמות לתורה נכונה. ומפגש עיניי הוא מביא הקדמות נכונות לתורה, ולהשתמש בהיגיון זה נותן הקדמה נכונה לפגוש בתורה, ואם אני מוותר על השכל שלי, על הלב שלי, על החושים שלי, אז אני גם לא יהיה שם בכלל מקום לתורה להגיע. הבחירה שלי, אם אני מצליח בעצם להקדים את המגע האנושי למה שאני רוצה מול החיים, או הבחירה שלי אם אני בעצם רוצה להיות בחיים פקיד או מלאך. זה דיבור קשה, כן. כי בעצם, כי זה בעצם ממש ככה. אספר לכם איזה סיפור נפלא. עכשיו אנחנו זוכים להגיע, אשתי היקרה, כמובן, ואני, הרבה לדואר. סיפורי עמי ותמי, אנחנו בדרכים ככה בכל מיני מקומות, אז אחד מהמקומות שאנחנו מגיעים אליהם עכשיו הרבה זה הדואר. ושם כשאנחנו, יש שם בדואר איזה גברת אחת שיושבת, שהיא לא פקידה, היא מלאך. אתה רואה בן אדם שהוא מלאך, כי היא יצרה מגע אנושי. בן אדם, הבן אדם בעצם רואה, היא רואה מה אנחנו שולחים, היא התלהבה. התחילה, אמרה לי, קח את הטלפון שלי, תשלח לנו הודעות וואטסאפ, מתי אתה צריך להגיע, אני אעזור לכם. אמרה, אם אתם צריכים עזרה, אני אבוא אחרי העבודה ואני אעזור לכם לארוז. עד כדי כך, אין דברים כאלה. פלא גדול. אתה אומר, זה לא, אין, מה זה הדבר הזה? ויש אנשים, היכולת שלי לעבור ממקום כזה שאני פקיד בירוקרטי לבין מלאך, זה לא משנה באיזה עבודה אני עובד בכלל. אתה יכול בכל אחד מהתפקידים שבעולם להפך ולהיות זה או זה. השאלה אם אתה מצליח להקדים מגע אנושי או לא. אני בטוח שגם, וגם אנחנו שומעים המון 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 סיפורים שבזמן השואה שהיו אנשים שהיו שם מלאכים, התגלו מלאכים מאוד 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 גדולים. אאוטסיידרים כאלה שהיו במגע אש, שראו מה נעשה. ולעומת זאת היו כאלה שלא ראו ולא שמעו. הרי כשבן אדם יושב עם בירוקרטיה, אז זה ודאי שיש עניין בעולם הבירוקרטי, צריך איכשהו לפתור אותו. אבל השאלה אם אני מקדים מגע אנושי, אז אני בעצם הופך שהבירוקרטיה היא חלק מנתינת שירות לבן אדם, אני לא בתוך הכלא שלה. עוד מלאך אחד נפלא שפגשנו, זה היה בסופרמרקט, אחד יושב על הקופה, מוכר, ואנחנו הגענו לקופה, חיכינו המון זמן עד שהגיע התור שלנו.
לא היו הרבה אנשים לפנינו, ואז הגיע התור שלנו, ואז הבנו למה אנחנו חיכינו הרבה זמן. הקופאי שם עובר מוצר מוצר, ואומר לי, אשתי, יש אחד כזה יותר זול, חבל שתקחי את זה. בסדר, אבל לא נעים לי, זה ערב פסח עכשיו, יש לנו תור שם של כאילו, קילומטראז' כזה. לא, אני אחכה לך, אין בעיה. הוא ככה עושה בקצב, בנחת, אמרתי לבן אדם, מלאך, אין דברים כאלה. עכשיו, יש אנשים שזה לא בא להם בטוב, והוא לא יוצא מעניינו. האנשים האלה עברו להם לקופות אחרות, הוא מביא את הנקודה שלו, הבן אדם הזה, פלא גדול, שתבח שמו. אחרי זה מגיע עוד מוצא, אומר לה, זה לא בריא. אני אגיד לך מה, הם אוכלים אחד כזה בריא ואחד לא בריא, אותו טעם. תלכי, תלכי, אני אחכה לך. קיצור, זה באמת לקח הרבה זמן. אני אפילו לא יודע אם אנחנו פעם באה שנגיע לזה, אם נגיע לתור שלו או לא. אבל הבן אדם מלאך, מלאך, לתיקות. כי כשאתה רואה בן אדם שיש לו מגע אש, אז זה בן אדם שמביא את האישיות שלו. ואתה אומר, וואו, איזה מתנה זה, בן אדם כזה מדהים, כזה פלא, שמגיע ופשוט נותן יחס לא רק לכל בן אדם, אלא לכל פריט אכפת לו, לבן אדם הזה. אז הוא כבר יוצא מגדר פקיד, הוא עובר בגדר מלאך. עכשיו פקיד, שזה לא יובן, לא נכון, פקיד יכול להיות גם הבן אדם שהוא בעצם בא לקנות בסופר. כשהוא לא רואה בכלל את הקופאי או את הקופאית, הוא בעצמו הופך להיות פקיד בירוקרטי. והוא פשוט לא שם לב שהבן אדם שם מעביר לו מוצר אחרי מוצר. ואני יכול לפספס ככה כל כך הרבה אנשים שנותנים לי שירות, ואפילו לא שמתי לב שקיבלתי שירות מבן אדם, עכשיו קיבלתי ממנו שירות. פלא גדול. פלא גדול. אני זוכר שפעם אחת, אני לפני תשעה באב, זה היה הימים שהכי קשה לי בשנה, זה הימים האלה ככה, הכי מורכבים. אז הייתה איזה קופאית אחת גם כן. שאלתי אותה איך את מרגישה, הרימה את הראש, איזה גברת נחמדה, אמרה לי, כמה חודשים אף אחד לא אמר לי שלום. כמה חודשים, נשמה. וואי, וואי, עשתה לי לפקוד שמה, בתוך הזה. פשוט הייתה ככה בתוך העניין שלי, היא כאילו עצרה את הכל, הרימה את הראש שלה. היא לא אמרה לי גם איך היא מרגישה, פשוט הייתה בהלם. היא לא אמרה על זה תודה או התרגשה, היא פשוט אמרה לי, כמה חודשים אף אחד לא אמר לי שלום. וואו. לפעמים אנחנו מפספסים את המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו ביד, שאנחנו יכולים ממש להפך ברגע מלא אנושיים לאנושיים. ואם אתה נהיה אנושי, כל התורה עוברת דרכך. זהו, הכל יעבור דרכך. רבי נחמן אומר את הדבר הזה, שמי שיש לו אהבת ישראל, הקדוש ברוך הוא מגלה לו סודות של תורה. כי כשאתה מתחיל להיות אנושי, אז אתה נהיה כבר אלוקי. זה מה שיקרה איתך באופן טבעי. זה לא איזה משהו חמוד כזה שאנחנו אומרים, טוב, זה לאלה שהם אנושיים, זה סבבה, זה מה נחמד הזה. אבל יש לאלה שיש להם מטרה אמיתית בחיים. כי אם אני בעצם לומד ליצור מגע אנושי, אז אני יוצר מהפך בחיים שלי מפקיד למלאך. ומלאך אני יכול להיות כנותן שירות וכמקבל שירות, זה לא משנה. יש לי את ההזדמנות המדהימה הזאת. עכשיו זה באמת גם קשה, כי לפעמים אנחנו טרודים ועייפים וממהרים ועסוקים, ויש לנו איזה אלף ואחת מטלות של דברים, ואז אני באמת מפספס, אני מפספס את האנשים, וזה טבעי, זה לא עכשיו, זה לא דבר שלא קורה, לי זה קורה המון, אבל כל פעם שאני מצליח לצאת מהדבר הזה וליצור שם פתאום בתוך הטרדה של החיים, פתאום מגע אנושי, אז אני יודע שמשהו שם, משהו טוב קרה פה עכשיו. יש הורים שמעולם לא נוצר להם מגע אנושי פעם אחת עם הילדים שלהם. ויש ילדים שמעולם לא נוצר להם מגע אנושי פעם אחת עם ההורים שלהם, מגע אש. זה ברכות הנהנים, כי אז פתאום אתה מתחיל לראות שהחיים, יש בהם אלמנט מאוד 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 גדול
של הנאה. יש לי את הבקשה העמוקה מהקדוש ברוך הוא שיחזיר לי את המקום הזה, מגע אש. מגע אש זה רומז, רומז לחמשת החושים שיש בתוכנו. הראשון שבהם זה מם, מגע, מישוש, כוח המישוש, יכולת להרגיש בסנסורים הכי פשוטים של הגוף מה נכון, מה לא נכון. להתחבר למקום הזה ולדעת שיש בתוכי את הסנסורים, לראות אם דברים הם לא קשורה, פשוט לברוח, לא לנסות לעבוד ולעשות מניפולציה על הגוף, כי הוא מדבר איתנו, ככל שאני אחדד את מה שהוא אומר, אני אוכל ללמוד לעבוד איתו נכון. לנסות לזהות איך אני מגיב מול הבן אדם הזה, אם הוא מקווץ אותי, וגם לנסות לזהות האם אני מקווץ אותו, כל אלה מתגלים במגע. האות ג' רומזת לגעגוע, שזה חוש הריח. חוש הריח הוא מתגעגע, כי אתה מריח מרחוק ריחות עתיקים שהנשמה יודעת שהיא זקוקה להם. האות עין רומזת לעיניים, לחוש הראייה. אני מבקש לראות, לראות, לעצור רגע אחד ולנשום ולראות. א', אכילה. חוש הטעם, שין שמיעה, חוש הצליל. אני בעצם מבקש להיות בנוכחות של מגע אנושי מול החיים שלי, עם כל החמישה חושים שלי, חמישה חושי תורה מה שנקרא, שם כנגד חמישה חושים, חמשת החומשים. ואני מבקש בתוך המפגשים האלה, בתוך המפגש הזה להיות בנוכחות, כי החושים הם בעצם מגלים לי כל הזמן את גילוי הבורא, כל הזמן הם מגלים לי את גילוי הבורא. זה פלא גדול. הם מאיטים את הקצב, הם גורמים לזה שהדברים יהיו יותר עדינים, הם גורמים לזה שאני אצליח לראות את הבן אדם שנמצא לידי בכביש, בבנק, בדואר, בבית, בכל הדברים האלה, הם מאפשרים לראות את עצמי בצורה אנושית ולא בצורה הספקית, טק, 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 כמו הארנבת מאליזבל צקלאות, ארנבת, שהיה ממהר כל הזמן. חז"ל אומרים מתי מגיע הזמן הנחת תפילין. הנחת תפילין זה זמן חבר עם הבורא. בבוקר זה זמן להניח תפילין, ושואלים מתי. מי שיראה את חברו במרחק של 400. פלא גדול. פלא גדול. זה הזמן להתחבר לבורא. אבל לפני שאתה רואה את חברך במרחק של דלת אמות, זה עוד לא הזמן להניח תפילין לשמה. פלא גדול. עדיין אין לך חיבור לבורא. זאת אומרת, כל עוד אתה לא רואה את חברך במרחק של דלת אמות, אתה עוד לא מחובר, נשמה. תעשה מה שתעשה, אתה לבד. זה ככה. זה ככה בכל הסיטואציות שאנחנו פתאום קולטים שאנחנו לבד כבר תקופה מאוד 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 ארוכה עם רעיונות שאנחנו באיזה עין מסוים. אני לא בעין, אני בניתוק, ואני פתאום מגלה את זה. אני לאט לאט חוזר וחזרה לגעת נכון בדברים, חז"ל אמרו, תטעם את זה, תריח את זה, תרגיש את זה. זה דין קדימה בברכות. כדי שתוכל ליהנות מהאישיות שלך, מהאישיות שהבורא נתן לך, מהחיים, אתה חייב לגשת אליהם נכון. כדי שלא תצא תקלה תחת ידך, איזה בוא הלב. לא משועבד למגע אנושי במובן של להיות מרצה עכשיו את כל מי שאני מרגיש שהוא רוצה שאני ארצה אותו. ואני מסכים להיחשף ללראות מה קורה סביבי.
לדעת שזה קיים, ואז לפי זה כבר התורה שלי היא תהיה תורה אחרת לגמרי, האמת שלי תהיה אמת אחרת לגמרי, האידיאולוגיות שלי יהיו שונות לחלוטין. כשנאבד המגע אש, אז אני נהיה נורא נורא מקובץ מול דמויות סמכותיות. אני מגיע לדמות סמכותית, מורה, מטפל, רב, ושאר אנשים בכלל שאני פוגש בתוך העולם שהם דמויות סמכותיות, ופתאום אני מרגיש נורא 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 קטן, עלוב. גם אני כקטן ועלוב מאבד את המגע האנושי. בעצם אני לא רואה מולי בן אדם, אני רואה מולי מכונה. משין. פלא גדול. אני רואה מולי מכונה, אני רואה מולי תדמית, פסל, אל. אני לא אוכל להמרות את פיו, מה שהוא יגיד זה מה שיקרה. זה דבר שאנחנו קיבלנו מחינוך מאוד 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 צעיר, לכבד את הגדולים, את הערים הגדולים האלה, את הענקים. לכבד את הדינוזאורים, כי מה שהם אומרים הוא נכון. זה אחד מהמקומות בעצם המורכבים, כי בעצם ברגע שאני מחנך את הילד שלי להיות צייתן למבוגרים, אני עושה לו נזק מאוד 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 עמוק. אני עושה לו נזק מאוד עמוק. הוא פגיע לפגעי העולם הזה, ילדים גם ככה, הנטייה שלהם זה להיות שם במקום הזה, שהוא מציית. והנקודה העמוקה שלנו כהורים זה לרצות להעביר להם כמה שיותר חזק, שהם הרבה יותר חזקים ממה שנדמה להם. ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. ככה מרגלים הורים כשהם באים להיכנס לארץ, הם רואים ענקים כאלה, דמויות סמכותיות, עם כל מיני תפקידים נורא ברורים, ואומרים וואו, אני מרגיש כל כך עלוב מול הבן אדם הזה, כל כך בלי תואר מולו. אני מרגיש ישר כמו חגב, ואז גם אני נותן לו את הלגיטימציה גם להתייחס אליי כמו חגב. זה גם הופך אותי באמת לחגב בעיניו. הוא אשכרה מאמין לזה שאני קטן. הוא בלע את הסיפור. כשנמצא מול דמות סמכותית, יש לי עניין גדול להחזיר את המגע האנושי כאדם מתוך, במקום להיות מוחלש, להיות לאט לאט מתחזק. זה מאוד לא פשוט. יש מקומות, הרבה מקומות שאתה מגיע אליהם הרבה מקומות שאתה מגיע אליהם בעל כורחך, לא עלינו בתי חולים ושאר מקומות, שפתאום אתה נהיה שם בלי הבגדים שלך. ובלי הדעות שלך, ובלי ידע. יכולים לעשות לך דברים לגוף, דברים כאלה או דברים אחרים, וזה נראה כאילו שאין לך את הזכות להגיד מה מפריע לך או מה לא מפריע לך. אנחנו צריכים איכשהו להיזכר שיש לנו את הזכות, גם אם היא לא מרצה את כלי המתכות האלה. להזכיר לאנשים שבעלי הסמכות, שהם גם בני אדם. שיש שם בן אדם, ויש שם אלוקים. מה קורה כשאני בעל סמכות בעצמי? אני פתאום, יצא לי כמה וכמה אנשים שאמרו לי שאני בעל סמכות, זה נורא הבין אותי. אמרתי, נשמה, אני לא בעל סמכות. קח את הסמכות שחשבת שיש לי עליה בעלות. אבל זה נורא מפחיד, כי פתאום כשבן אדם רואה מישהו שהוא בעל סמכות, אז אם זה, אפשר לחבר, אז אם זה רב, הוא יחשוב שיש לו רוח הקודש. אם זה מורה, עכשיו שהוא ייתן לו עונש. מה בן אדם שהוא בעל סמכות צריך לעשות כדי לגעת במגע אש? הוא צריך ללמוד איך לעבוד נכון עם הסמכות שלו, עם המתנה הזאת. יש בעצם, יש בחירה לכל בן אדם שיש לו סמכות, זה יכול להיות מורה, מלמד, גננת, גנן, אדם שראש ממשלה, נכון? כל אחד, כל תפקיד בעצם שיש לך שאתה בעצם
ההגדרות של כל התפקידים האלה, כמה שזה מוזר, הם כולם נקראים תפקידי נותני שירות בעצם, זה אנשים שאמורים לתת שירות, לא לקבל שירות, כן, פלא גדול. ובעצם נותן שירות, רב הוא ייצור שנותן שירות, יכול, יש דברים שאין בכוחו לתת, יש דברים שיש בכוחו, אותו דבר מטפל, אותו דבר מסדר כיסאות בקולנוע, כל תפקיד. אבל מיד כשאנחנו רגילים, אתה רואה את מסדר הכיסאות בקולנוע ואתה נותן לו יד ואתה אומר לו, אבא תגיד לי איפה לשבת. מיד מה שהוא יגיד לך אתה תעשה. תשב הפוך עם הראש על, על הכיסא ועם הרגליים למעלה. בסדר, אוקיי, כך לא שם בסדר. למה? כי הוא אמר לי, הסדרן אמר לי לעשות ככה. מה אני אמור לעשות בעצם כשיש לי, כן, איזשהו מתנה שהבורא נתן לי, לא משנה על איזה גיל, מול איזה בן אדם, באיזה מימד, יש בעצם שתי תחושות, שני דברים שיש לי בחירה בעצם במצב הזה, האם אני רוצה להרגיש חזק, או האם אני רוצה להיות חזק. יש שני דברים שונים לגמרי, זה עמוק מאוד. כי כדי להרגיש חזק, אז אני אוכל להחליש את הבן אדם שלידי, זה יגרום לי להרגיש חזק. אבל אם אני אהיה חזק, אני אוכל לחזק את הבן אדם שלידי. זה מה שבן אדם חזק עושה. זה עמוק מאוד. כשבן אדם רוצה להרגיש חזק, אז הוא מחליש את הבן אדם שלידו. הוא מזלזל בו, מוריד אותו וזה מעלה אותו. בדנדה. אבל כשאתה רוצה להיות חזק, אז אתה צריך להיגמל מהכאב לילדות הזה שנקרא להרגיש חזק. בעצם המתנה של בעל הסמכות היא להעניק לבן אדם בחזרה את הכוחות שלו. להגיד לו זה שלך. זה שלך. פלא גדול. יש הלכה מאוד מאוד עמוקה בפסח, בליל הסדר, שנקראת, בליל הסדר צריך לשתות את הכוסות ולאכול את המצה בהסבה. בהסבה. כי זה צורה של בן אדם שהוא בחירות, זה נקרא בן אדם שהוא יושב בהסבה. אבל יש הלכה שאומרת שאם בן אדם יושב בליל הסדר עם הרב שלו, אז הוא לא צריך להיות בהסבה. כי הוא לא בחירות. דיבור מאוד קשוח. אבל אם הרב שלו נותן לו רשות, אז הוא יכול לשבת בהסבה. יש בזה עמוק מאוד, משהו מאוד מאוד עמוק בהלכה הזאת. תראה איזה רבי אתה בוחר לנשמה. כי בעצם, אנחנו נותנים בעצם לכל מיני אנשים את התפקידים האלה, להיות המורים שלנו, האנשים בעצם שהם חזקים מאוד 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 מאוד. האם בעצם האנשים האלה, הם נותנים לנו רשות, כי לתת רשות זה בעצם לתת מרחב. אתה נותן לבן אדם רשות, אתה מחזיר לו את הכוחות שלו. אתה אומר, האם אני בעצם המלכתי עליי דמויות, אלוקות, חברים, בני זוג שהם ייקחו לי את הרשות או שהם ייתנו לי אותה. שהם ייקחו לי את הכוחות או שהם ייתנו לי אותם בכמה וכמה. על זה אנחנו מתפעלים. על עולם המלאכים, כולם אהובים, כולם ברורים, נותנים רשות זה לזה. זה המתנה שלנו כחברים, זה המתנה שלנו כבני אדם. יש לנו את היכולת המדהימה לתת רשות לבן אדם לידינו, לא לקחת לו אותה. להזכיר לו שהוא בעל בחירה. יש לנו את המתנה הזאת, לתת לבני זוג שלנו, לאחים שלנו, לחברים שלנו, למטופלים שלנו. זה בעצם, אם יש משהו שאנחנו כולנו קיבלנו סמכות אליו, זה לתת רשות. כשבן אדם פתאום מאמין לך, אז אתה יכול לתת לו את המתנה המדהימה הזאת, את הכוחות שלו בחזרה. זה מדהים, מדהים. זה עמוק מאוד. זה המתנה הכי גדולה שאתה יכול לתת. ואז אתה מרגיש באמת טוב עם עצמך. לא... זה מתיחות, לגמרי. אמרה, אמרה. אמרה, אמרה.
הילדים האלה. נותנים באהבה רשות זה לזה, בדיוק זה, בדיוק. הם נותנים רשות זה לזה, זה עולם המלאכים, נותנים. יש לנו את היכולת לתת להיות מלאכים. יש לנו את היכולת הזאת להפך מפקידים למלאכים, ממש. מפקידים של לא משנה של מה, ברגע שאני בעצם מפספס שם את העניין, אני הופך להיות שוב פעם פקיד בקטנות, וברגע שאני מתעלם מעל המקום הזה, אני הופך להיות מלאך שנותן רשות. ואז כשאני נותן לבן אדם רשות של רשות, אז הוא פתאום נמצא בדרך חירות, בהסבה. זו רפואה מאוד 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 גדולה לרפא את המקום הזה, שהוא בעצם הכאב העמוק של הצייתנות, שהיא נתנה לי להרגיש שהיא תחליף לאנושיות. נתנה לי להרגיש בעצם את המקום הזה שהוא תחליף לנוכחות, לתת לדבר באמת לקרות. יש לנו בקשה בחיבור שלנו עם הנשמות הקדושות שהסתלקו בזמן השואה הנוראית, האיומה, שנספו. לקחת אותם איתנו ולהגיד שיש בנו עדיין אמון בלב של העולם, כי הוא קם לתחייה. ואנחנו רוצים לגעת בו נכון. מתוך מקום של חוזק פנימי של כל אחד ואחת מאיתנו. זה חלק בעצם מהרפואה שאנחנו יכולים להביא לאותו מקום, לאותו כאב שאין עליו מענה, על הקושיות שהוא מעלה. אספר לכם איזה מעשה נפלא. שהאמת, היום אני סיפרתי אותו לאשתי היקרה. נהפוך הוא, כן. למה זה לא חמד בפורים? נכון. פורים, כשנינו היינו שיקורים לפורים. לא זוכרים מה קרה שם. אבל זה מעשה שאני... בוודאי חלק מכירים את המעשה הזה, זה מעשה מאוד מאוד נפלא. ואני שמעתי אותו כמה פעמים. אני גם ככה קצת מסובב את המעשים, אז בחילה מראש. המעשה הוא לרבי הקדוש רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, זכותו תגן עלינו. אמן. הרבי הקדוש רבי ברוך ממז'יבוש, זכותו תגן עלינו. זה הרבי ברוך ממז'יבוש, בעצם היה ידוע שהוא בעל מחלוקת גדולה עם רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. הייתה להם שיטה מאוד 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 שונה. ובסוף ימיו הוא גילה שהמחלוקת שהייתה לו הייתה מיועדת לשמור עליו ולהגן על משפטו הקדושה של רבי לוי יצחק, שהייתה כל כך קדושה שהוא היה זקוק לכמה חברים שישמרו עליו. המחלוקת יצרה כן גדר סביבו של הגנה. אז רבי לוי יצחק היה נשמה מאוד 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 קדושה כידוע, ומאוד מתלהבת בעבודת השם. מאוד מאוד מתלהבת, ברמה שהוא היה פשוט, המגע אש אצלו היה כל כך חי, שהוא פשוט היה רואה את הכל ושומע את הכל ומריח את הכל ונושם את הכל. כמו שהרי הקדוש אמר, שאם היו רואים את מה שהוא ראה, מה שהוא רואה, ושומעים את מה שהוא שומע ומריחים את מה שהוא מריח, אנשים היו יוצאים מדעתם. אז גם אצל רבי לוי יצחק מברדיצ'ב זה היה ככה ממש. ורבי לוי יצחק כתב מכתב לרבי ברוך ממז'יבוז' ואמר לו, שמע, אני רוצה לבוא אליך שבת. אמר לו, אי אפשר, אז תבוא אליי שבת. הוא
אומר לו, למה אי אפשר? אני רוצה לבוא אליך שבת. אומר לו, אצלנו המנהגים קצת שונים מאצלכם. אתם מתלהבים, אנחנו יותר, יש לנו עניין בסדר, להיות מסודרים. ההנהגה של רבי ברוך הייתה יותר מסודרת. ההנהגה של רבי לוי יצחק הייתה יותר מתפרעת. אמר לו, שמע, אני ממש מתחייב שאם תיתן להיות אצלך בשבת, אני הכל רגיל רגיל. משהו. רגיל רגיל. אומר לו, אתה מתחייב? אומר לו, מתחייב? אומר לו, טוב, תבוא. אז הוא מגיע, ובאמת התחיל להגיע רבי לוי יצחק ונמצא שם איתם בתפילה, והוא רואה את רבי לוי יצחק מתנועע ככה עם הידיים, זז, כל מיני ויברציות כאלה של רבי לוי יצחק. אבל לא אומר מילה, רק אומר בסוף שבת שלום, שבת שלום. ואז מגיעים ומתחילים לשיר שלום עליכם, ונעימה מאוד, מונוטונית. ורבי לוי יצחק מתחיל לחטוף טיקים בגבות שלו, לא רצוניים. והעיניים מתחילות להפעף. הצינור מתחיל להיפתח, אבל הוא מזיז את הכובע כדי לנסות לסגור אותו, אבל הוא לא מצליח. צריך לסגור את הצינור, התחיל להרגיש לא נוח. כל כמה דקות הוא הולך לשירותים וחוזר. חוזר שוב פעם. צריך לשום אוויר, חוזר שוב פעם. אז יש את חי לגור בקושי, אני צריך לעמוד בזה. ואז הבעל הבית, רבי ברוך, עומד שיבוש, עושה כיבוש. הוא עוצם את העיניים, מרגיש שהדופק שלו מפסיק לפעול. כבר לא יודע מה לעשות, ומתחיל לפעול הדופק. במקצבים שונים ומשונים, בקושי מצליח לעמוד, אבל הכל כלפי פנים הוא עובר את זה עם עצמו. אז מתחילה הסעודה, ויש שם איזה שמש שמעביר את הדברים, השתבח שמו, והם מדברים שם על עניינים, והוא מעביר את הדברים, אז הוא ניגש, אמר, ניגש לרבי לוי יצחק, אומר לו, אתה תעדיף את הדג המתוק או את הדג החריף? שם רבי לוי יצחק כבר לא אכל אותו. הוא קפץ על השולחן, אמר, לא אכפת לי דג מתוק או דג חריף, אכפת לי השם יתברך, אכפת לי עולם המלאכים שרוקדים סביבי, אכפת לי אור האהבה המדהימה שיש, יש פה אהבה. אתה מדבר איתי על דג חריף ודג מתוק, יש פה אהבה אמיתית. פלא גדול, פלא גדול, איזה רבי לוי יצחק, כן כמוך רבי לוי יצחק, שמחה תגן עלינו תמיד. ומתוך ההתלהבות הגדולה שלו שמצא את עצמו מהכיסא, קופץ על השולחן. כמו מי שזכה לראות בזמנו, סרט שיער, להבדיל על כפי הבדלות. זה כנגד זה עשה, זה גם פלא גדול. ותוך כדי ככה שהוא היה לו התלהבות גדולה והוא שר שיר לכבוד השם יתברך, אז הצלחת התעופפה באוויר. וכל הדג נפל על הטלית של רבי ברוך עם השיבוש. עם הרוטב. פלא גדול. רבי ברוך הסתכל על הדבר הזה, ורק אחרי כמה שניות או כמה רגעים או כמה דקות רבי לוי יצחק פתאום קלט את הסיטואציה. איזה מבט כזה ש... רגיל. רגיל. יושב עכשיו. ישב לו ליד השולחן. אמר, אני אשמח לדג החריף. פלא גדול. מיד באו לקחת את הטלית מרבי ברוך. רבי ברוך אמר, אל תיקחו לי את הטלית. אני שר איתה כל השבת. בבוקר השבת הוא הלך איתה לבית הכנסת. עם הטלית, עם כל הלחנוך של הדג. בחיים רבי ברוך עם בן ז'יבוש. לא היה עם טלית כזאת ומוכלכת.
כשיצא שבת, ציווה לבני ביתו, אל תחפשו את הטלית הזאת לעולם. כי אין טלית קדושה מהטלית הזאת. והטלית הזאת, הוא היה הולך להתפלל איתה. וכשהוא נפטר, הוא הוריש אותה לבניו, לבני בניו. ומעבירו את זה מרבי לרבי, לאדמו"ר לאדמו"ר. בצוואה עמוקה מרבי ברוך מבז'יבוז, שלא יוותרו על טלית כזאת קדושה, שהיא תוצאה של קלקול השורה של רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שהלב שלו שובר את כל הנגעים הגדולים, מרפא את כל הקטנים שיכולים להיות בנפש. היא עברה מרבי לתלמיד, ככה רבי שלמה מספר את הסיפור הזה, ממשיך את המעשייה, הזאת, הוא אומר שעד הרבי האחרון, שהיה שושלת של רבי ברוך מבז'יבוז, שמת בשואה, שנפטר בשואה, שהיה זמן השואה, הוא ביקש שיקברו אותו באותה טלית. כן. לקחת לזיכרון את העניין הזה שהאהבה מקלקלת את השורה. אנחנו יודעים שבאמת האהבה הזאת שמרפאה, התנועות הצדדיות האלה, לא תנועות המיינסטרים, האלה שמנסות לרצות את המערכת, הם לא יביאו את הגאולה. הם לא יביאו לנו לא את הגאולה הפרטית, ובוודאי שאנחנו לא מוכנים יותר לכאב כזה כללי שיקרה איתנו. אנחנו מאמינים בדג של רבי לוי יצחק, מאמינים גדולים. אנחנו מאמינים שהפסיעות האלה, הגליצ'ות האלה, המחשבתיות שיש בתוכנו, אנחנו מאמינים שהפסיעות האלה הן פסיעות יקרות, מפז. יש לנו תפילה חבויה בתוך הלב שהקדוש ברוך הוא ירפא את החלקים שנספו בשואה, שאותם נשמות יתפללו עלינו, שיבוא המשיח, שתבוא גאולה, שהלב יסכים להיפתח בלי לפחד, שלא נזדקק למגננות של הצייתנות, שלא נזדקק למגננות של התלהמות, שלא נזדקק למגננות של טומאת הגזענות, השם יצילנו, ולא לראות בני אדם כבני אדם. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להבין שבן אדם אנושי, ושגם אנחנו רוצים להיות אנושיים, יש לנו את הבקשה הזאת. ובוודאי שכשאנחנו אנושיים, אז הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מגלה דרכנו, ואנחנו הופכים להיות מבני אדם למלאכים. שפחי כמה
זכות, איזה זכות, חברים.